שלום לכולם, פרשת בלק תשפ"ד. גדולים מעשי השם דרושים לכל חפציהם. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. כל הזדים כרגע יובדו. לתודה והודיה להשם על חיסול רבי המחבלים ולזכות עם ישראל וחייליו וכוחות הביטחון שלו ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. ביום חמישי הקרוב הילולת בעל הטורים, ביום ראשון הקרוב הילולת אור החיים הקדוש. מוזמנים להדליק נר לעילוי נשמת הצדיקים הללו שמזכים אותנו, ואנחנו מביאים את דבריהם הרבה פעמים, שזכותם תגן על כלל ישראל. תקציר פרשת קורח, מואב ומנהיגו בלק חוששים מעימות עם ישראל שמתקרב לאזורם, ומנסים לטפל בבעיה עוד לפני שהיא קיימת בכלל, על ידי כללה מבלעם הקוסם והמכשף הרשע. שירותי בלעם לא קלים להשגה, אך לאחר שתי משלחות והזרה חמורה לבלעם מהקדוש ברוך הוא, בלעם תאב הבצע בכל זאת יוצא לדרך, עם ליווי של בת זוגו לחיים, האתון שלו. מרידתו לא עוברת בשתיקה, ומלאך השם חוסם את דרכם 3 פעמים. האתון רואה את המלאך, בלעם לא רואה ומכה אותה. האתון פותחת את פיה על בלעם, בלעם מורשה לראות את המלאך שמזהיר אותו שוב. בלעם מגיע לאזור תצפית על עם ישראל, במות בעל, מכין 7 מזבחות עם קורבנות להצלחת קללותיו, ובמקום לקלל, מברך. בלק נדהם מהתפנית הלא צפויה ומנסה שוב. הם עוברים למקום אחר, שדה צופים. טייק 2, שוב 7 מזבחות וקורבנות, ושוב ברכה במקום קללה. בלק שונא גדול לישראל ומנסה פעם שלישית. לוקח אותו לראש הפאור, שוב 7 מזבחות וקורבנות, ושוב ברכות. בלק מתחרפן לגמרי, ואז בלעם מעצבן אותו עוד יותר, ומתנבא על אחרית הימים ששוב דבר השם לטובת עם ישראל. הוא משאיר את בלק בראש הפאור, פעור פה, וחוזר לביתו. למרות הכישלונות שלהם הם מנסים ניסיון נוסף להפיל את עם ישראל, זנות בשיטים עם בנות מואב, שלצערנו מצליחות לגרום להם לאבד את הראש ולעבוד עבודה זרה. נשיא השמעוני, שבט שמעון, זמרי בן סלו, זונה בפומבי עם נסיכת מדיין מול משה והעם, ושמהתדהמה לחוצפה לא יודעים מה לעשות ובוכים. ושוב מתחילה מגפת מוות בעם. פנחס, ברוך השם, מתעשת ופועל, משפד ומחסל אותם תוך כדי מעשה. המגפה נעצרת, מתו בה 24,000 איש. נקודה ראשונה למחשבה. חז"ל אומרים שבלק היה מכשף גדול מאוד, אפילו יותר מבלעם. למה הוא לא פועל ישירות מול עם ישראל וטורח לשלם ולהביא קבלן חוץ, בלעם? נקודה שנייה למחשבה. עם ישראל הוא אחד העמים שתורם ותרם הכי הרבה לאנושות, כמעט בכל תחום. ממלכת מואב עד אז לא הייתה אויב מוצר של עם ישראל. יותר מזה, הכללות שהפכו לברכות נעשו בשלט רחוק. בהתחלה הם בכלל לא ראו את עם ישראל, ואפילו קשר עין לא היה להם, לפחות לא בהתחלה. השאלה בקשר לזה, מה מקור האנטישמיות? הרעיון של בעל הטורים בסוף. מטבע לשון או פתגם הפרשה. א', משנה מקום, משנה מזל. בלק אומר בלעם, לך נא אקחך אל מקום אחר. מטבע לשון, פתגם הפרשה ב', קוף אחרי בן אדם. זה לא ביטוי מודרני. הזוהר הקדוש כותב על המילה פטורה, בלעם באור פטורה, שבארם נהריים שולחן נקרא פטורה. ובלעם נקרא כך כי היה מחכה את הפעולות שהיו נעשות בקדושה כדי להפיק תועלת מצד הטומאה. הוא היה משתמש בשולחן לצורך כך. כותב הזוהר הקדוש כך, שצד הטומאה הולך אחר הקדושה כקוף אחר בני אדם. אפרופו שולחן, נוסיף את דברי הבן איש חי על חשיבות האכילה וההתנהגות על השולחן. שיזהר בלימוד תורה על השולחן, ויתרחק מכל דבר אסור על השולחן, וכל מיני כעס והקפדה, כי בענייני האכילה יהיה יסוד לכל תיקוני עבודת הקודש שיעבוד האדם את בוראו. שנזכה לעלייה מתמדת בעניין זה בעזרת השם. הציטוט מבראשית, בן איש חי בראשית, שנה ב'. מנבואות אחרית הימים בפרשה. הרבה מנבואות אחרית הימים מוסלקות בפרשה, מוזמנים לקרוא גם בסרטון של שנה שעברה, מצורף בחלונית בסוף. כותב בעל הטורים, הן עם לבדד ישכון. לבדד ישכון שווה 420, שווה בימי משיח. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. משולב בהמשך בנקודות למחשבה
טיימינג, ברכה ורגשות שליליים שאדם מתמקד ומעצים בצורה שגויה ומדומיינת בעצמו. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, הנה עם יצא ממצרים. אור החיים הקדוש מביא דברי חכמינו בשמות רבה שהיו 3 יועצים לפרעה כשאמר הווה נתחכמה לו. ואחד מהם הוא בלעם שייעץ עליהם רעה, ובכשפיו העמיד כישוף, לבל יוכל עבד לברוח ממצרים לעולם. לכן כתב לו שכישופו בוטל ויצא ממצרים. טיפ שני, גם אותך הרגתי ואותה החייתי. בת זוגו ושותפתו לחיים של בלעם, האתון, נהרגה בפגישה עם המלאך לאחר שבת חיית פיה וכו'. כך מביא אור החיים הקדוש את דברי חז"ל במדבר רבה. תשובה לנקודה הראשונה למחשבה. אתם יודעים שבחיים הרבה פעמים הכל זה עניין של טיימינג. אור החיים הקדוש מביא את הזוהר הקדוש שאומר לנו שבלק היה מכשף גדול מבלעם, אז למה הוא התאמץ להביא עזרה חיצונית? אולי אחת התשובות היא כפי שמביאים בעל הטורים והספורנו את דברי חז"ל במסכת ברכות, שלבלעם היה יתרון מיוחד. הוא ידע לכוון את ברכותיו במרכאות, א', או שהזכיר עוונו של זה שרצה ברעתו, או ב', שהיה מכוון לזמן הקצר ביותר דרך אגב, שבו הקדוש ברוך הוא לכאורה כועס במרכאות, כדי לשפר את התוצאות הרצויות לו. רשע מרושע כבר אמרנו, הרי היה יכול לבחור באותו ידע לעשות הפוך ולרכך לאנשים את הדין, אבל תאוות הבצע והקנאה והשנאה וכו', והשאר היסטוריה. תשובה לנקודה השנייה למחשבה, מה מקור האנטישמיות? כותב בעל הטורים על הפסוק ויגור מואב, שבשביל שראה שישראל מצליחים ומשכילים בכל, ירה מפניהם. הקנאה, יחד עם מבול של רגשות שליליים נוספים, שנאה, פחד, היו כל כך עזים שהביאו אותם להילחם במי שלא מנסה להרע עליהם. גם כיום אחוז היהודים עומד על כ0.25%, 0.227. לעומת זאת, כמות היהודים שזכו בפרס נובל עומד על יותר מ-22%, כלומר כמעט פי 100 מחלקנו היחסי באוכלוסייה. למה יש אנטישמיות? כמה סיבות. אחת מהן כנראה קנאה. עם ישראל, עם יקר אל, עם מבורך אל, ברוך השם וברוך שמו לעד שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים אדם מן העולם. כך אמר רבי אלעזר הכפר בפרקי אבות. זוכרים מה זה כפר? יש 3 אפשרויות, אם לא, ראו בסרטון בחוקותיי, חלונית בסוף הסרטון. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם ומהאיזון הבסיסי, שנזכה במהרה לבית המקדש ולהשראת שכינת השם יתברך, שיחזירו את האיזון לעולם בעזרת השם בחסד וברחמים. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.